הבריטים בזמנו הקימו פה עמדת רדאר. וזה היה עוד במלחמה נגד הגרמנים. הייתה פה יחידה ומתקני רדאר היו שהצילו אותם. אנחנו כבשנו את זה והם כבשו מאיתנו, זה התחלף פה כמה פעמים. בפעם האחרונה שאני אומר לפני שאנחנו הגענו, אנחנו כבשנו את זה. ופה ברדאר היו סקיינים שהתפקיד שלהם היה לשמור שירדנים לא יכבשו את זה. והנה הירדנים מנסים לכבוש פה, והם, חלק מהם בורחים, ופתאום באמצע הלילה מעירים אותנו ואומרים, רבותיי, לקום. והאמת היא שבהתחלה שאלו מי מוכן להתנדב עכשיו לצאת, להילחם, שהיינו אפיסת כוחות. אבל כולם היו מוכנים ואמרנו אנחנו נעשה. והמפקד שלנו אמר, תדעו לכם, אתם צריכים לעשות כל מה שצריך, אפילו להשתמש בכוח, להשאיר אותם פה, כדי שהם לא יברחו ולא יפקירו את הרדאר. ירדנו מבית פפרמן לבית הכפרות, את כל הירידה, והתחלנו ללכת מבית הכפרות לכאן. מה שאנחנו ראינו, תראו, מכאן עד שאתה מסתכל שם לקריית ענבים, אתה רואה, זה שדות, ושם ראינו אנשים מסתובבים, אלה שברחו והסתלקו. האמת היא שבהתחלה אמרנו, אנחנו אפילו נראה על מי שמנסה לברוח, נהרוג אותו, נראה על מנת שלא יברח. אבל באותו שלב כבר היה מצב שלא ירינו. והתקדמנו, והגענו עד לדרך הזאת שמובילה מרדאר למעלה החמישה, לבית פפרמן. היום זה כביש, אספלט, עשוי, אז זה היה דרך אפר. ואנחנו מתקרבים, בערך 200-300 מטר מהכביש, פתאום אנחנו רואים שמהשער של בית פפר ושל פה, של הרדאר, יוצאים 3-4 טו-פאונדרים, משוריין עם תותח שיורק, פגזים של טו-פאונד, 2 פאונד זה קילו, של הירדנים לכיוון מעלה החמישה. אנחנו השתתחנו שם בשדה, בין האבנים, בין הסלעים, בין זה, כל אחד חיפש לעצמו מקום, והתחלנו לראות עליהם, על המשוריינים האלה. והנה להפתעתנו, וזה היה הניצחון הגדול, בככה אנחנו הצלנו את ירושלים. מה שהם עשו לדעתי, זאת הייתה שגיאה נוראית, הם נעצרו, הסתובבו אלינו והתחילו לראות עלינו. אם הם לא היו עוצרים, אלא היו ממשיכים למעלה החמישה, כובשים את מעלה החמישה, יורדים לאבו גוש, חותכים את הכביש לירושלים לאבו גוש, ירושלים את הגמורה. אנחנו היינו 200-300 מטר מהכביש באותו זמן, והתחילו לראות עלינו. ממש צלפו עם התותח, צלפו אחד-אחד עלינו. יריתי מהמקלע, אני חושב שאני פגעתי באחד מהירדנים שהיה על הטו-פאונדר הזה. אולי כן, אולי לא, אבל אז פתאום המקלע שלי התקלקל. ניסיתי לראות והמקלע לא ירה. בא המפקד שלי ואמר לי, רוץ חזרה. ותבקש שאו שיחליפו לך למקלע אחר, או שיתקנו את המקלע הזה. אני, כמו שאני עומד פה, לא רחוק מפה, רצתי חזרה לבית הכפרות של קריית ענבים, ועליתי את כל ההר, את ההר למעלה לבית פפרמן,
למעלה. הגעתי לבית פפרמן, שם מהומה עצומה, מפני שבינתיים המשוריינים האלה ירו כבר על בית פפרמן, ועשו חורים בתוך הקירות של בית פפרמן. יורים מפה, יורים מפה, חורים מפה, חורים משם, מכל העניינים. אני בא פה למישהו, מחפש מישהו שהילד, ואני אומר, תגידו לי, איפה אני יכול להחליף את המקלע, איפה יכול, מישהו יכול לתקן לי את המקלע. אז הוא אומר לי, תראה, שם יש צריפים ירוקים, ואחד מהצריפים הירוקים האלה. אמרתי, בסדר, ואז אני שומע פתאום מפה צועקים, פצוע, פצוע, פצוע. אני חושב שיוסף לאמר, אמר לי, רוץ, תביא אותו. אני לוקח את המקלע, מניח אותו על הדשא, ורץ לשם. מוצאים לי אותו, אני רואה רגל אחת לא קטועה לגמרי, הכל מחוץ. עמדתי מבחוץ, לקחתי אותו עליי והלכתי. עכשיו אני לא יודע אם מהצד הזה או מהצד ההוא, באמת. ורצתי לפה. אני אמרתי לכם שכל המרחק מפה עד פה זה 20-40 מטר, לא יותר. אבל משם הם ירו, ופה כל הזמן היו כדורים, אבל רצנו. ומולי רצה חנה ז'לובית כזאת ענקית, הורידה ממני את הפצוע, תפסה אותו, רצה איתו, שם עמדו טנדרים של פורד, טוב, ולקחו אותו שם לבית חולים. אני כבר לא זוכר אם תקנו את המקלע או נתנו לי מקלע אחר, על כל פנים עשיתי שוב פעם את אותו הדבר, מה שעשיתי קודם, ירדתי בריצה לבית הקברות של קריית הנביא, והתחלתי ללכת. ואני הולך ואני מנסה למצוא איפה החברה שלי. אני שורק. לי וללייזר הייתה בשכונה, הייתה לנו שריקה שלנו. ואני שורק, זה, אתה יודע מה, עכשיו אני חושב מצחיק. נו, והגעתי. הגעתי שם, ואז התחיל מצב נורא, מפני שכמו שאני אמרתי לכם, זה פשוט לא להאמין, הם ירו עם תותח כמו שמישהו אחר יורה עם רובה. הם אחד-אחד על החבר'ה שלנו. אז הראשון שקיבל, קיבל אותו בבטן, נפל על הסלע, שמענו את הדפיקות שלו עם הרגליים על הסלע. אז הממקף שלנו רץ אליו לעזור לו, וגם הממקף קיבל את הפגז ונהרג במקום. היה לנו איתנו בכיתה, איתנו היה אחד, שלום פינקלשטיין, אני חושב שהיה בן 16-17 או משהו כזה. הוא ניצול שואה, והוא הגיע אלינו ממחנות המעבר בגרמניה. וההורים שלו נשארו שם בגרמניה, והוא בא להילחם בארץ. כשהוא היה מקבל מכתבים, הוא היה קורא לנו את המכתבים. ואז אנחנו רואים, כמו שאנחנו שוכבים שם, אנחנו יורים על המשוריינים, המשוריינים יורים עלינו. אנחנו רואים איך חבר'ה שלנו מהגדוד הרביעי זוחלים לאורך התעלה לכיוון המשוריינים, כשהם מחזיקים ביד בקבוקי מולוטוב. זה בקבוקים עם חומר נפץ, עם בנזין או משהו כזה, וזחלו לאורך הדרך השפיל, ככה התקרבו לזה. ואז, כשהם היו די קרובים אל המשוריינים, זרקו עליהם, ולדעתי מתוך הארבע שניים נדלקו, מהמשוריינים נדלקו. זה כנראה יפחיד אותם, או אני לא יודע מה. הם הסתובבו וחזרו חזרה לכאן, חזרו לכאן. וככה ניצלה ירושלים. לסיכום, נהרגו אצלנו ארבעה. שלום פינקלשטיין, אמרתי לך,
דוד שטרן. אמנון. הממקף שלנו, היה חבר קיבוץ של השומר הצעיר. כאן לחמנו יחד על צוקים ודרך